כדי לתת לכם טעימה מה הולך להיות כאן. והפעם יהיה איתנו רועי לוי. בשם השם נעשה ונצליח. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח שתעשה את זה בשם השם אתה תצליח, אז מה אתה תק? שחקנית מג ריין, או שאני לא יודע אם מי שמכיר אותה או לא, אבל מי שכן מכיר אותה אמרה לי, you should come to Hollywood. אז אמרתי לה, no, you should come to Holy Land. ברוכים הבאים לתוכנית אומן באמונה.